יש פה דבר מאוד חשוב שמשכנע את הקדוש ברוך הוא לתת לך, משאלות לבך. א', מבקש ממנו, וידור יעקב נדר למור. מה נדר? אם תיתן לי בגד, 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 אוכל לאכול, לחם לאכול, סליחה, ובגד ללבוש, כל אשר תיתן לי, עשר עשרנו לך. וכשאתה מבקש מהקדוש ברוך הוא בקשה גדולה, המקטרג למעלה, מקטרג עליך. מקטרג עליך, מה הוא אומר? לא מגיע לו. בגלל זה הרבה פעמים אתה מתפלל ולא מקבל. למה אתה לא מקבל? כי הקדוש ברוך הוא רוצה לתת לך, אבל המקטרגים אומרים, זה ככה וככה וככה. אומר דב שלמה, דב יעקב אבינו עליו השלום, וכל אשר תיתן לי, עשר עשרנו לך. זה הנדר שנדר יעקב לפני שהוא קיבל על עצמו. עכשיו, כשאתה נודר נדר כזה, התפילה שלך עולה למעלה, אומר, אני רוצה ריבונו של עולם 15,000 שקל בחודש משכורת. 15,000 שקל זה שקט לי בבית. וכן, זכותך לבקש, עד רבה, תבקש גם 20, 30, 40. מה שצריך בבית שלך תבקש, השם ייתן לך, לא חסר לו. זה עולה למקטרג, המקטרג אומר, לא מגיע לו, לא מגיע לו, לא מגיע לו, עושה בלגן פה, בלגן שם. אומר הקדוש ברוך הוא, תראה, אבל הוא ניתן 20%. הוא ייתן מתוך 10,000 שקל, עניים יאכלו אוכל. נכון שלא לא מגיע, אבל לעניים יגיע אוכל. לעניים יגיע אוכל, תן לו. הנדר הזה שיעקב אבינו נדר לפני שהוא ביקש, שובר את, את כל המקטרגים שמקטרגים עליי. בא לי בן אדם, אומר לי, אני, יש לו את המחלה, לא עליכם, לא על אף אחד מעם ישראל. אני אומר לו, תראה, קטן אנוכי, אני אתפלל עליך. אבל אם תקבל על עצמך לשמור שבת מלאה, אתה תראה שזה יעבוד. אנחנו קוראים את השמיים. למה? המקטרג עולה למעלה, מתחיל לקטרג עליו, בא השבת לפני בורא עולם, אומר, תראה, הילד הזה שומר אותי. הילד הזה שומר אותי, לא בשבילו, בשביל השבת. הבנתם? זה אבא שלנו למד אותנו, יעקב אבינו. לך תתפלל לאבא. תידור נדר. תידור נדר, אני אראה לך בורא עולם ששווה לך לעשות איתי עסקאות. תן לי משהו טוב, ואני אומר לך, בנדר, שהכל יהיה בסדר.